בואו נראה מי ייכנס. רגע, ניקי, את פה? ניקי, איפה את? שירו אותך. איזה צחיקה את, ניקי. כלבה טובה. מה יפה. מה המצב כולם? מה שלום כולכם? זוהר, מה המצב? מה שלומך? יובל, מה שלומך? מה שלומך? אני מצטער, אני גם לא רואה טוב. מיקוש! אושר, היי לכולם. ניקי, תגידי שלום. תגידי, ניקי. תגידי להם משהו. נו. ניקי, דיברתי איתך על זה. אם אנחנו נכנסים ללייב, נהוג להגיד מה המצב, מה קורה. לא? היא פחות בקטע. איזה כיף, תודה רבה רוני, איזה כיף לשמוע, רבית, שלום, ליאל, אופק, שירה, מה קורה? רגע, תגידו, אתם שומעים אותי טוב? אתם תרצו שאני אשים אולי מיקרופון? אה, לא, אני בעצם מתין. טוב, אז רגע, אז בואו, את מי נעלה ללייב, בואו נראה. רגע, יש פה שאלה, מה זה? אני בדרך כלל לא עושה לייבים. בדרך כלל לא עושים, אוקיי, יש פה שאלה של... מה זה? אני לא רואה פה כלום. בואו נצרף ללייב, מי רצה לבוא ללייב? היי! ניקי, אבל תגידי שלום, ניקי. ניקי, חכו רגע, אני רוצה שהיא תגיד לכם גם שלום, היא קצת מתביישת. אוקיי. לא צריך מיקרופון, אוקיי, שומעים אותי טוב, שומעים אותי טוב. אוקיי, בואו נעלה את תליה. תליה, תליה, תליה. רגע, בואו נחפש. מה זה, איך עושים את זה? תקשיבו, אני קצת מבוגר, אני חושב, אני לא... אוקיי, חברים. מצאתי, וואי, שומעים את ההליקופטרים. רגע, אני אוסיף את כולכם. שנייה. אני לא יודע, תקשיבו, אני, וואי, אני מרגיש מבוגר, מה זה? למה אני מצליח להוסיף? מה? אוקיי, היי. שלום. שלום. מה המצב? בסדר. מה שלומך? טוב. בואי, ספר לנו איך קוראים לך. קוראים לי ליאן. מה המצב, ליאן? מאיפה את? בסדר, אני מירושלים. ירושלים. כן. אז מה, מה שלומך? בסדר. איך את עם המצב? מאוד מבאס ומאוד מעציב. כן, האמת שזה נורא מעציב ונורא קשה. כן. אבל את עוברת את זה? את עוברת את זה? היית בממד? כן. עם המשפחה, חיבקת את כולם? יש לך בעל חיים? לא. לא, אז לניקי יש בעל חיים, כי נגד כאילו אני הבעל חיים שלנו. אז מה שלומך? בואי, ספרי לנו איך את מתמודדת, נגיד אם יש אזעקה, משהו. אני גם רוצה ללמוד טיפים, כי אני אשתף את כולכם, ואני אתמול פחדתי קצת. הייתי קצת עוד שנייה בכיתי. שיש אזעקה, פשוט רצים לממד. רצים? אבל בסוכת לחוץ. לא. עדיף לעשות הליכה מהירה. לא, בקטנה. אפשר להחליט. בקטנה. את רוצה לרוץ על איזה... ניקי, מה אני מבלגי? ניקי לא רצה. ניקי, אני מחזיק אותה ואני רץ. היא בשקט. אז טוב, אז ש... את רוצה להסביר? להסביר, סליחה. את רוצה להגיד משהו לכולם פה? לשתף טיפים, משהו? מקווה שהמצב יסתדר. המצב יסתדר, זה בטוח. איזה כיף לדבר איתך, ליאן. אני עכשיו פה רוצה להוסיף עוד קצת אנשים, לנסות לתת לכולם פה את הבמה, אולי יש פה כאלה שיש להם טיפים איך להתמודד עם פחד או משהו, סתם לשתף בסיפור מצחיק שקרה להם. דווקא נבוא הפוך, יוצא קצת מכל העצב. רוצה לספר לנו אולי את, אולי יש איזשהו משהו מצחיק שקרה לך? האמת שלא. אוקיי. גם בסדר. ניקי, תגידי לה ביי. היא אמרה ביי בלב. ליאנוש, שמעי על עצמך ודע שאתה כל המשפחה. תודה רבה. רגע, את מי נוסיף עכשיו? איך מוסיפים? איך עושים פה? בונה, אני... אוקיי. אוקיי. נכון, הבטחתי לתליה. עכשיו נוסיף את תליה. שנייה. זה קצת קשה לי, כי אני לא... אני לא בקיא בטכנולוגיה, חברים. אתם תצטרכו ללמד אותי. אופה, הנה. אוקיי. אוקיי, נוסיף את תליה עכשיו. אני אוסיף את כולכם, המצב באמת לא כל כך נעים, אבל אנחנו נעבור אותו כולנו, כי כולנו באותו... מה המצב, תליה? שלום. איזה מתוקה, מה שלומך? בסדר. מה, מאיפה את? מירושלים גם. גם ירושלים? בוא'נה, ירושלים פה
חוגגים בלייב, מה זה? נו, אז מה, מה קורה? איך בת כמה? תספרי, מה? נו, נו. אני בת 12. אוקיי. איך את מתמודדת עם הפחדים, נגיד, אם יש אזעקה? כאילו, אני עם המשפחה, וכאילו, כולם ביחד, הם יושבים במקלט. עכשיו, כאילו, בחוץ, כי אין אזעקות. כן, ירד קצת הזה. ירד מזלנו. מה עוד רציתי לשאול אותך? יש לך תחביבים? אה? יש לך תחביבים? מה? כלב, יש לי כלבה. באמת? איך קוראים לה? לי אין, אני לא אוהב כלבים. רגע. גם אח שלי. כלבים. רגע, סתכלו, סתכלו משהו מצחיק, תראו, זה נראה כאילו אני אוכל את ניקי, רגע. רגע. רגע, הנה. ליצ'י. אוי, איזה מתוק, איך קוראים לה? ליצ'י, זו בת. אה, זו בת. בואי. סליחה, ניקי. בואי. אני חושב שניקי זה זכר. ליצ'י. רגע, אני אביא את ניקי. ניקי, היד שלך, ניקי, ניקי תמיד מנסה לקחת לי את התכשיטים. מה, אני לא יפה. ניקי, תגידי שלום לליצ'י. ליצ'י, מי זה? מה? לא לי, לא. מה? די, די, מתוקה. ניקי פשוט קצת ביישנית, אז... אפשר לעשות סיום. רגע, עם מי את? בואי, רגע, מי את? איך קוראים לך, גבר? עידו, עידו. לא, עידו? יו, לחבר הכי טוב שלי קוראים עידו, אתה יודע? רגע, ניקי, תגידי משהו לעידו. יפה, מרד, יאמרה את זה עוד פעם בלב, קצת ביישנית. או, אני רואה שאני כול, אפשר צילום מסך? ברור. תודה. בכיף, עכשיו אני אוסיף עוד אנשים, בואו נעשה. קודם כל, שמרו על עצמכם, אוהב אתכם עידו וטליה. תמשיכו להיות תותחים, להיות מחובקים עם המשפחה, ולא לפחד, זה הטיפ, לא לפחד. תיבדו מניקי, ניקי בחיים לא מפחדת, נכון? כן, חליקה אחת. די, חמודה שלי. סליחה, אני קצת הייתי איתה. ביי. ביי. איזה רתוקים. איזה רתוקים. אז תקשיבו, יש פה את ניקי. כמו שאתם רואים. אני שיחה יפה שלי. אני רוצה להביא לכם טיפ שתדעו לכל מי שיש בעל חיים והוא רץ למקלט, תחזיקו אותם, אבל כשאתם במקלט, תשחררו. כי כלבים הם מרגישים את ה... הם מרגישים אותנו. אם אנחנו נהיה בלחץ, הם גם יהיו בלחץ. אם נהיה עצובים, הם גם יהיו עצובים. אז כדאי, הנה, אני עכשיו רגוע, וניקי, ניקי אובר רגוע, מה שלך, ניקי, עוד שאת נרדמת. ניקולוש, מה שלומך? בוא נה, רגע, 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 שאלה לי לכם. מי ראה לעוף עם אנה? לעוף עם אנה. רגע, שכחתי את הסדרה היחידה ששיחקתי בה. ליאן, בבקשה. לא, מה? אני אוסיף אותך, ליאן. גם אופיר, רגע, אופי. רגע. אני אצלב את כולכם, אבל... אוי, שמה ליד, פי! מי זאת עוקפת? אוי, גורי, גורי, גורי. מה החיים שלי? רגע, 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 יש פה אנשים שראו לעוף על אנה? רגע, אז גל רושמת שגם לה יש כלבה, ותמול לי נלחצה. אני יכול להגיד לכם שאני עם חמישה כלבים, ואני נלחצתי והם הרגיעו אותי. אבל, רגע, תענה לי פליז, יהיה עונה שנייה. אין לדעת אם תהיה עונה שנייה. אם תהיה, אתם תראו את זה בדיקולודיון. רגע, בואו נוסיף עוד אנשים. יואו, כמה רוצים להצטרף? יואו, יואו. מיקי, איזה פיוק. איזה פיוק, כאילו דפק שנץ. רגע, רגע. אני לא רואה, תראו, אני לא רואה, אני פשוט בוחר. אוי, חשבתי שנפל לי הפלאפון. רגע, אוקיי, אני מדפדף, אני לא רואה את מי אני בוחר. הופ. יובל! היידה! הסדרה אהובה לך, זה לעוף על אנה, איזה כיף, זוהר. אלעד, יא תותח. גילי, חייבים עונה שנייה. גילי, אני מסכים איתך. בואו נראה. אמנואל, אתה יכול לצרף אותי? ברור, יא תותח. אבל שנייה, אני הוספתי פה את יובל, אני מחכה שהוא יאשר. גם ניקי פה. עוד שאני כנרדמת. אליה הזו הייתה בדרומה שלה, יפה. יפה, תראו, ניקי נהנית לה. ניקי כל עוד לעשות לה עיטופים בבטן, היא... הגענתי אותה בטעות. טוב, רגע, זה עלה, לא עלה? טוב, אני עושה עוד פעם את הרולטה. תקשיבו, הבחירה שאני עושה, אני פשוט מדפדף בכל השמות, בעיניים עצומות, ואז אני בוחר, ואז מה שיוצא אני מרוצה. סבבה, דיל? שים דיל? דיל. שלוש, ארבע, ו...
ברינג, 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 על מי זה יצא? על? אני... זה יצא עוד פעם על יובל, יובל, סליחה, אני צריך לעשות עוד פעם. הנה, עם... עוד פעם, שלוש. הרבה, ו... הופה, למעלה, למטה, אני לא רואה, לא רואה מה יוצא. יצא מיה, מיה נבחרה. אני יודע שאתם רוצים את כולכם, אבל תקשיבו, אני אנסה. אני אנסה, אני אנסה, נכון, ניקי? היי. תראי, ניקי, תראי. מיה, היא פשוט ממש מתרגשת, תפס אותה באמצע שנץ. אני אסביר לה, היא פשוט לא ישנה. מה, מה, מה? רוצה שאני אראה לך את הכלבה שלי? בואי נכיר את ניקי לכלבה שלך. איך קוראים לה אבל? מולי. איך? מולי. מולי? ניקי, את רוצה שאני אשלח את השם למולי? מולי. ניקי ממש רגועה, ניקי ממש יפה. מולי. אוי, מתוקה שלי. ניקי. מולי. בורחת, רגע. בורחת, היא מסכימה. מולי, בואי. מולי, את ניקי. ניקי, תעשי שלום. אצלמה היא שם. שם. כן, מולי! מולי! או! או! תראי איזה מתוקה, ניקי. תראי. אמא, אני שואלת. מי? תסתכל, לא! רגע, נשים רגע את ניקי פה בצל. ניקי, תהי פה איתנו. שבי, ניקי. שבי, שירו אותך. איזה פיוק, את לא עושה כלום, לא ניקית, לא בישלת, לא רץ, כלום. כל זמן אוהבים. רגע, בת כמה מולי? מולי בת עוד מעט 10. יואו, ניקי בת 6, את יודעת? אז כן, אולה. מה? את רוצה להגיד משהו למולי? שנייה. רגע, ניקי, מה רצית להגיד? תראו איך היא יושבת, היא יושבת כאילו... שנייה, אני עושה לך צילום מסך. רגע, רגע, ניקי, רגע, איפה מיה ומולי גרות? מאיפה אתם? מאיזה עיר? אני מרחובות. רחובות? לא, אני מראשון, זה לא רחוק. רחובות זה שם, אני יכול לראות אותך. תעשי רגע שלום. מה? מיה, סליחה, וואי, אני גרוע בשמות, שבילי. אני יותר גרוע בשמות. אז רגע, מיה. בטח גם את יצאת לשמוע זקות, אבל צריך להתמודד עם כל הפחד, עם כל הלחץ, עם כל הזה, עם מולי בטח, לא? כן, כאילו, יש לי ממד בבית, זה החדר של אבא שלי. מי זה? זה אבא של ניקי? כן. מי זה? אבא של ניקי? וואה, תותח! אתה תותח, מתים עליך, תהיה חזק. מתים עליך. אני אוהב אותך, אני אהיה חזק בזכותכם, איזה תותח. רגע, נשיקה לניקי, נשיקה לניקי. נשיקה לניקי. רגע, בוא, תביא עכשיו, תתן לה במצח. ניקי! פעה עליה. מה זה אומרים? מעריצים אותה את ניקי, מעריצים אותה. שימחת אותי יותר. תראה, אחי, תראה, בפוזה, כאילו מציירים אותה. רגע, הכלבה שלי מקנה, היא נובחת הכלבה שלי, מקנה. היא מזהה, ככה, זה בטח אתה המנהיג של הבית, קלטתי, גם אמא שלי ככה. ביתר, תמשיך להיות אלוף, תשאר לאנשים שמח. באמת. תודה רבה, אני אמשיך לעשות שמח בגלל שאתם עושים לי שמח. ביי, תותח. איזה דרך, בואי, מיה, ריגש. עשיתי הפתעה. איך קוראים לו? זה אבא שלך, נכון? כן. איך קוראים לו תותח? סער. איך, סער? סער. אז קודם כל אני רוצה לפרגן פה לאבא של מיה, לא בגלל שהוא החמיא לי, אולי גם קצת, אבל יש לך אבא תותח, אחלה סער, מלך העולם! תבחרו בו עיריית רחובות, סליחה. אך, טוב, מיה, אני רוצה עוד להעלות אנשים. אני רוצה להגיד לך שאת סופר מתוקה, דש לסער, למולי, מה היא לא באתי להגיד, ואוהבים אותך. ניקי, תעשי שלום. ביי. בואי נה, ניקי, היום את כאילו בחוסר אנרגיה. רגע, בואו נראה את מי נוסיף. רגע, אוקיי, רגע, בואו נעשה שאלות. עכשיו אני עושה שאלות. ואחרי השאלות אני אוסיף אנשים, לא זה, אבל... רגע, ניקי פה, תשאלו אותי שאלות, בואו נראה, ואז אני אמשיך להוסיף אנשים, אוקיי? יש לי, פה אני מסתיר ספה עם מלא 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 בגדים, אז אל תספרו לי, אמא שלי. ניקי. אוקיי, רגע, אבל תשאלו שאלות, אני אנסה להעלות את כולכם, אבל בואו תשאלו שאלות. יפי! רגע, יהלי אומרת שיש לה חברה לניקי.
שלום, אדר, אדר ברבר, איזה תותח, ספר מספר אחד. בן כמה אני? נחשו בן כמה אני. בואו נראה. מי שמנחש בן כמה אני מעלה אותו פה ללייב. או, אני עושה שאלה, מי שצודק ראשון, אני מעלה אותו. יאללה, בן כמה אני? בואו נראה. בואו נראה מי צודק. בואו נראה. רגע, בן כמה אני? בטח יש דילי. רגע, בואו נראה. בואו נראה. גילי, כן, יהיו עוד סדרות שאני אשחק. תליה רושמת 22. לא נכון. אני לא בן 22. ניקי. ניקי. יופה. ניקי, בואי. אבל בואי לפה שירו אותך. שירו אותך, מתוקה שלי. חברים, יש לנו זוכה או זוכה. זאת ליבי. ליבי צדקה, חברים. ליבי צדקה. Go live with ליבי. אני בן 25, חברים, ואני יודע שאני לא נראה. בואנה, לוי, לוי יאב, רשמת לי שאני 26? אני אוציא אותך מעליי. סתם, צוחק, יאח שלי, צוחק, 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 צוחק. ברו חושב שאני זקן, אבל היית קרוב בשנה. בואו נחכה שליבי תעלה כי היא צדקן. בואנה, מה? כל מי שרשם מעל גיל 25, אני לא חבר שלו, לא רוצה. מה, אני נראה זקן? סתם, זה לא זקן. אני אוכל את ניקי. רגע, סתכלו. זה כאילו אני מחזיק לה את הראש. רגע, אבל ליבי לא מאשרת. טוב, אז נעלה את אפיק. אפיק, אפיק, אפיק. 35 אפיק, אני בן 25. בואנה. עדי, שלום, שלום. מה המצב? מה שלומך, אפיק? אפיק, נכון, צדקתי, אני לא רואה את השם? כן, אפיק. מה שלומך? עכשיו, בגלל שצדק בן כמה אני ולא 35, בת כמה את? 12. יאללה, ומאיפה את? מחדרה. מה, מה, מה? חדרה, יואו. איך עם המצב? מה את עושה, נגיד, שיש אזעקה וזה? את רצה, הולכת, זוחלת? סתם צוחק. בממ"ד. גם אני בממ"ד עם ניקי. אבל יש לך... רגע, מה את עושה בממד השאלה שלי? יש לכם משחקי קופסה, כל מיני דברים? אפיק? אני משחקת. ומה? ברמי. ברמי? את יודעת שאני גרוע ברמי? אני שונא גם להפסיד, אני תמיד מפסיד גם ברמי. אני לא טוב ברמי ולא בבאולינג. יש לי ידיים גדולות, לא נכנסתי לכדור. פחד נקעתי את האצבע, תקשיבי טוב, פחד נקעתי את האצבע בבאולינג. אני פשוט זרקתי ונתקע לי הבוהם, בחור, ונקעתי, אני חושב שאני בן אדם היחידי שנקע את האצבע בבאולינג. פעם נקעתי את האצבע בבאולינג? לא, אני יכולה לעשות איתך צילום מסך. ברור! בואי, ניקי, רוצים לך גם לתמונה, בואי, חיים שלי. וואפה, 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 מפונקת קטנה. תודה. בכיף, אפיק וויש, יאללה, בואו נעלה עוד. אני שואל שאלה, ואז מעלה מי שצודק. ביי, אפיק, איזה מתוקה. אוקיי, שאלה הבאה. בת כמה ניקי? או, ניקי, בואי נראה בני... רגע, בעצם אני אמרתי בת כמה אני. טוב, נשאל עוד פעם, אז בת כמה ניקי? אני לא גר בדרום, אני גר בראשון לציון. אוקיי, רגע. אופה, רגע, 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 רגע. יופה, בואו. הנה. מיכל, נכון, מיכל? מה, אבל מיכל, שלחתי לך ועשית לי דיסליין? בואנה, כולם צודקים. כולם צודקים, כולם יודעים, כי אמרתי לי קודם שלי כבת שש. אתם תחמנים. אופה. אופה. אספתי את מי שצדקה ורשמת התשובה. ניקי, מגרה לך כאן? את רוצה אני אבוא, יגרה לך? אגיד. מה שלום? היי. איך גל? בסדר. מה, את מתרגשת? מה, לא. מה לא? את צריכה להגיד כן, אחר כך אני מוחמר. אוקיי. קבלי, בשבילי חיקוי של מעלית, תסתכלי. של מדרגות נאות, מכירה? תסתכלי זה. אני שנייה יורד לקחת משהו מהמחסן. היי, זה גרוע, שנייה. רגע. רציתי לעשות. קבלי, קבלי. קבלי קצת פנטומימה, אוקיי? קצת פנטומימה, קבלו. הייתי בחוג. מה? לא רואים אותי.
הופה. אוקיי. קבלו פנטומינה. אני עכשיו רוצה לרדת לקחת משהו מלמטה. אוקיי, אז מה עושים? יורדים. שנייה. איי, נו, זה גרוע. תקשיב, יגאל, מה שהיה פה זה היה פדיחה, זה נשאר ביני לבינך, ועוד בין 119 איש. אוקיי. עשיתי את הפדיחה של החיים. ניקי. ניקי ירדה ללמטה. סתם לא. אוקיי, גלוש. וואי, זה מגניב, אני יכול להחזיק את זה כמו סלפי. מה, מאיפה את, גלוש? בת כמה את? אני מקיסריה, ואני עוד פחות מחודש בת 14. לא, פחות מחודש. קודם כל שלך פחות מחודש מזל טוב. אוקיי. וקיסריה מגניבה, וואי, קיסריה יפה. יו, תראי, פה רואים את כל הבגדים שלא קיפלתי, וזה כאילו הצד הנקי. ראית? איזה חכם, ואז אני כאילו יושב פה וחושבים שיש לי חדר נקי, אבל... לא. בוא, רגע, את אוהבת לקפל בגדים? את אוהבת לעשות, נגיד, סתם לתלות בביסה וזה? לא. גם אני לא, לא, זה שנאת חיה, אני כל הזמן בא לאחותי, יש לי אחות קטנה. כאילו, בשבילי קטנה, היא באתי איזה 22, קוראים לה סהר, עם היי. אני בא אליה, אני עושה לה ככה, סהר, עושה לי, סדרי לי את החדר, אני אביא לה 50 שקל? לא. אלדה את התעריף, בואו נה, כשהייתה קטנה הייתי משלם לה 20. יש לך אחים גדולים? כן, יש לי שתי אחיות גדולות. משלמות לך בשביל לסדר את החדר או שהן מסדרות לבד? הן מסדרות לבד, הן רוב הזמן לא בבית כי הן לא גרות כבר כל כך בבית. הן כבר גדולות את אומרת? כן. אני גם גדול ואני גר בבית. מה זה אומר עליי? רגע, היה לי משהו מצחיק. אהבת, אני על כיסא כזה, אופה, יכול לרדת. טוב, אז רגע, סליחה על השאלה וזה, הגיעו אליכם אזעקות, משהו, זה... לא, עדיין לא הגיע אלינו. מזל, מזל, שגם לא יגיע ושיפסק כמה שיותר מהר. רגע, אני אנסה לצרף את כולם, מתוקים, אני פה מנסה רגע לדבר. בוא'נה, מיכל, אני, מיכה טל, אני הוספתי אותך ועשית לי דיסליין. קיצר, סליחה, גל. אז מה התחביבים שלך? בואי נהיה שירים. אני אוהבת לרקוד. איזה סגנון? אי-פופ. אי-פופ, אני גם יודע אי-פופ, סתכלי. אי-פופ זה כזה, נכון? סתכלי. רגע. זה לא ראיתי. אי-פופ זה... יואו, נכון? לא כל כך. מה? מה לא כל כך? מה שעשיתי פה זה בטהובן לימד אותי, את יודעת מה זה? זה הריקוד השישי. מכירה? רקדת את זה פעם? לא. נו. זה היה משנה. אז איך את אומרת לי שאת עושה אי-פופ? זה היה אפילו אי-פופ מודרני. את יודעת, את רוקדת אי-פופ מודרני או מסורתי? רגיל. מה זה? רגיל. אני רוקד אי-פופ מצרי. את יודעת מה זה אי-פופ מצרי? לא. זה כמו שעשיתי רק עם התנועה הזאת. אתה מבינה? כאילו, עשיתי עוד פדיחה מול 105 איש, אוקיי. גל, זה נשאר בינינו גם זה, אוקיי? אוקיי. את נורא שקטה, אני רק רואה גבה. לא, אני לא כל כך רוצה שיעיר אותי. מה מצאה? שלום, אני מקיסריה. סתם, צוחק. טוב, גלוש, היה כיף לדבר איתך, אני רוצה באמת להספיק או להוסיף פה ללייב כמה שיותר אנשים. רגע, אפשר צילום מסך? ברור, עם ניקי? איפה היא? אני רוצה לשתות מים, ניקי, שותה מים, ניקי, אני בא, כמו מחשב הטבע היא. כן. תראי, היא אוהבת שאני תמיד מחזיק אותה ככה. גם לי יש כל ביימן. רגע, אז בואי נעשה גם תמונה. רגע. זה לא נלחץ. הנה, זה... תנת אליי. לא, רגע, הנה זה עכשיו. אני מפחד. אוקיי, בסדר. סליחה. ביי, תודה. בכיף, מתוקה, יאללה, גלוש, ביי, שמירי על עצמך, אוהבים אותך. יאללה, את מי אני עכשיו... אני יודע, תקשיבו לי טוב. לי ולניקי... אני אסביר לכם למה אני צוחק. כי לניקי יש הרבה בגדים.
ואני עכשיו אפתח את המגירה הסודית ואני אשים לה כל מיני דברים מצחיקים. חכו פה, חכו פה, שנייה. חכו. בואי ניקי, בואי נראה מה נביא להם, טוב? בואי נביא את זה. זה מצחיק עם זה. רגע חברים, שנייה, שנייה, אתם מלחיצים אותי. אני מביא כאילו דברים מצחיקים. נביא את זה ואת זה. נביא גם, או את זה ואת זה. נביא גם את זה, את הקסדה. מה זה, נביא עוד דברים. או, יש לי גם קרוקס. שנייה. טוב, חברים. רגע. חזרתי. תראו. אני רוצה להראות לכם. אתם ידעתם שלמיקי יש כובע סומבררו? ידעתם את זה? אבל לא רק את זה, גם לי יש כובע סומבררו. אז עכשיו אני הולך לשים לניקי את הכובע הסומבררו. רגע, זה... אופה, זה קטן. ניקי, חכי. אופה, בואי נשים לך. או! שלום! ועכשיו אני גם אשים. מה זה? זה מצחיק. מה המצב לכולם? אני חואן, וזו חואניטה. אה, ניקי? תגידי משהו. אבל זה לא, זה רואה. מה, נוסיף ככה אנשים ללייב, מיקי? מה את אומרת? את רוצה? את רוצה להוסיף ככה אנשים ללייב? כן? רגע. רגע, מה קרה? אני שם לך את זה ככה, את אוהבת. אופה. אופה. אה? יפה לנו? בוא, למה זה עקום? בואו נוסיף ללייב. רגע. רגע, ניקי, ניקי, שלא יפול לך כובע. נרדמת לי על הידיים. נרדמת לי על הידיים, ניקי. הוספתי מישהו ללייב. בואו נראה. יא תותח! מה קורה? מה קורה? שלאונות, מכיר? למה אתה בלי מצלנה? רגע, בואו נראה את זיו פניך, תשאל. רגע, אני... נשאל מה שלומך? מה אכלת שלשום? איפה אתה תותח? איך אומרים לך? בוא תספר לכולם, יובל. או, יא מלך! מה, מאיפה אתה, יובל? אני מחדרה, מאיפה אתה? חדרה, בוא נה, גם חדרה יש לנו פה. יובל, יא פיימוס! איזה תותח, יובל. כל החבר'ה פה, אה? רגע. הבאת את כולם. מה, אז רגע, בן כמה אתה, יובל? חודשיים? כמה אתה? 12, שמעתי חודשיים, סליחה, אני... זה נכנס לי לאוזן, אתה רואה זה? אז אני שומע פה רק. זה נכנס לי לפה. תמונה, תמונה אתה רוצה? כאילו מה? ניקי, לא נפל לה כובע, מסכנה. רגע, רגע, ניקי. אוי, כובע, ניקי. ניקי מתוקה. נוי, אלה, מוכן? רגע, אתה רוצה שאני אביא את הכלב שלי? מה אני רוצה? שאני אביא את זה. תביא, אתה רואה מיקי? אוקיי. מיקי קצת נרדמה פה, אני מקורת סמבררו, קצת מקשה עליי, מיקי. מיקי, אני מוריד להם. בוא. וואו, מה זה? איזה כן זה? מה זה, פומריאן? כן, זה נורא. איך קוראים לו? קוראים לו לוגי. לוקי, אופי, למה לא תור? מה? לוקי זה אח של תור. כנראה שאתה לא מכיר, לא נורא. אני יצאתי חנון קצת, קצת יצאתי. לא. היא אומרת שאני אוכל את האוזן. ניקי, תעשי שלום ללוקי. יאללה, אז אני אגיד לך, יובל, וללוקי, ששמרו על עצמכם, תמשיך להיות עם חיוך להיות כזה תותח, איזה ילד מגניב. אוהב אותך, יא אח שלי, יא ברו. כך אומרים, נכון? כן. אח שלי, איזה תותח. ביי, לוקי! איזה גם, איזה... ניקי, בוא נעשה רגע תמונה, תעשה רגע תמונה ככה, אני, אתה, בוא נעשה גם עם פילטר, מה אתה מוכן? אה, הוא כבר יצא. רגע. ירין הפיימוס. טוב, חברים. צריך לנשק אותה. עכשיו, לאביזר הבא. לניק יש משקפי שמש.
עכשיו, אוקיי? עכשיו, לא רק זה, מה נעשה את זה בזהירום, שלא ייכנס לכם עין, אוקיי. ולא רק זה, גם לי יש משקפי שמש תואמות. אוו! יואו, חברים! מה מצא? אה, איזה מצחיק, מיקי, תעשי ככה. מה המצב? רגע, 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 אני לא רואה, אני עוד פעם, אני סתם בוחר. סתם בחרתי. אני בן אדם אחד, אתם פה הרוב. בואו, תקלו עליי. תקלו עליי. מה? מיקי, יובה, זה משקף, זה לפה. תסתכלי לפה. מיקי, תסתכלי. הנה. נויה, נוי או נויה? אני לא רואה עד הסוף. נוי, תראי! מיקי, היא דומה לך! מיקי, מפעיל את החיים, דומה לך! מיקי! זה לא קרה עכשיו, נכון? מה לא קרה עכשיו? אני כבר בכל הלייבים נכנסתי ולא אף אחד לא הכניס אותי. בשביל זה אני פה, בשביל שאני אכניס אותך. אה? וגם אני וניקי ממשקפי שמש, כאילו צופים בך. תראה, הנה יוחאי. יוחאי! איזה תותח יוחאי, יוחאי. תראי, ניקי, תראי, תראי, תראי שנייה. טוב, נוציא את המשקפיים. ניתן לה קצת ללכת לנוח. ניקי, ניקי, הנה היא פה בשמש, היא. תראו. הנה, גם לי יש כלבה. פה בשמש. אופה, אופה, אופה. טוב, אז נוי, נויה, רגע, איך קוראים לך? אני לא רואה פה את כל השם, זה לא אומר לי עד הסוף. אני לא שומע? קוראים לי נויה. נויה, אוקיי, נויה. איזה מתוק. מה זה, הוא עם קוקו? זה מייפל ואיבת. מייפל ואיבת, יואו, איזה שם מגניב. איזה שם מגניב. וואו, אהבתי. כלב הבא, אני אקרא לו מייפל. עולה. תרפו אותי ללייב. רגע, אז מי את? מי את? תביא, תביא אותם, תביא אותם. מי עוד איתך? מי עוד איתך? יאב, הנה, את מכירה אותו בטוח. מה את שם? רגע, איך קוראים למתוגה הקטנה הזאת? רוצה לראות את ניקי? הנה, ניקי, הוא מראה לך את ניקי. ניקי, תגידי שלום. ניקי. ניקי. זה נדע. אז עם ניקי. איזה כיף, איזה מהממות. רגע, מאיפה את נויה? אני מכפר יונה. כפר יונה? יש לי חבר שגר בכפר יונה. כן. והגיע לכם מהזקות משהו? אני לא יודע אם זה... לא, מזל. תמשיך ככה, שתפסיקו ההזקות. יש לך פה טיפ ככה להביא לחבר'ה, לאנשים פה שבלייב? דברו עם ואבא. טוב מאוד! זה מה שאני עושה. אל תיק. איזה מלכה. תיכנסו לטיקטוק, יש שם פייק ניוז. נכון. לא להאמין לכל דבר שרואים. רגע, אני מוציא את המתן. אופה. לא להאמין לכל מה שאתם רואים ברשת. כי לא הכל נכון, ואני אתן לכם הוכחה אחרת למשהו שהוא לא נכון. ניקי לא באמת עצבנית, נכון ניקי? מה? חוץ מזה, שאר הדברים לא נכונים. כאילו, ניקי, תגידי. ניקי, תגידי לה שאני שותים. היא מדברת איתך, נויה. שלום. היא אומרת שהיא איתה... בשירותים ונגמר לה הנייר ולקח לי איזה חצי שעה לשמוע. מה את אומרת לה? מה היא קשורה לזה? אני לא מבין. היא אומרת אם פעם הבאה את תוכלי להביא לה נייר טואלט. מה את לא סומכת עליי? אני לא שמעתי. בטח, נביא לך. הנה, תגידי לה, תגידי לה. נביא לך נייר טואלט, טוב? היא מאושרת. יאללה נויה, אני רוצה להוסיף עוד אחד לפני שאני הולך. טוב. תגיד לך שנהנת המון. כיף שהעליתי אותך. כי אף אחד לא העלה. וגם כל אלה שלא עולים, יהיה לכם עוד הרבה פעמים הזדמנויות. אני גם כילד גם הייתי כאילו, תעלה אותי, תעלה אותי, ולא היו מעלים אותי. אבל זה בסוף קורה. כי תחשבו עוד פעם, אני אחד, אני לא יכול את כולם. אבל נויה, זכית. אוהב אותך, שמרי על עצמך. ביי. ביי. רגע, חברים. רגע, חברים, אני רוצה עכשיו לעשות מופע אומנותי. אני... איך אני אסביר לכם את זה? אני אוהב להזמין מלא שטויות מאלי אקספרס. אני מזמין מלא שטויות. מה עוד? מה הזמנתי פעם האחרונה שזה היה שטותי? אין לי פה. שכחתי שלא לקחתי את זה מהדואר. טוב, חברים, בואו, תשאלו אותי שאלות, משהו, כאילו... משהו. משהו.
משהו. רגע, אני יכול להוסיף כמה במכה, נכון? לא? רגע, הוספתי את זה, אוקיי. נחכה רגע שיעלו. רגע. שלום לפלג, נכון? לפלג אין קליטה, זה רגע עושה עיגול, זה טועה, אנחנו נחכה. ואפשר להוסיף עוד, אם אני לא טועה, נכון? בוא נראה אם הוספתי עוד, אני לא כזה בקיא בלייבים. אלעד, יא תותח, אין לך מה לפחד מטילים, אתה יודע למה? הטילים צריכים לפחד ממך. לא, אין לי חברה. אין לכם מה לפחד, אנחנו עם חזק, צבא חזק, והם יגנו עלינו. תחשבו טוב ויהיה טוב, באמת. אל תיתנו לפחד לנצח. גם אני מפחד. זה משהו שהוא אצל כולם. רגע, אני רוצה לראות את מי אני מוסיף. בואו נראה, רגע, אני פשוט, זה כל שנייה נתקע לי. אוקיי, בואו. רגע. רגע, אופה. אני עכשיו מנסה להוסיף שתיים בלייב. בואו נראה אם אני יכול. נכון, אני חבר של דילן דרור, דילן דרור, אח יקר. אוקיי, זוהר. בואו נוסיף גם את זוהר. מה קורה? מה קורה? מה קרה? שלום! הביאו אותנו. גם אני נבלתי ש... זה הביא אותי גם. מה המצב? אז רגע, אנחנו פה עם... ירדן ורוני. ירדן ורוני? מה המצב ירדן ורוני? אני רובוט. אז מה איך ירדן ורוני? מה אומרת? באיכן אתם? מגבעתיים. גבעתיים? יש הרבה חברים מגבעתיים. בנות כמה אתם? אתמול נפילה ליד הבית. באמת? כן. אני נגיד מראשון לציון וגם לידי הייתה נפילה. אבל ניקי פה. היא הצ'יוואת ברזל שלי. תראי, היא משתזפת לה. זמן טוב להשתזף, ניקי. כן. זמן מעולה. את רוצה שייק? אז רגע, ירדן ורוני, מה? ספרו, מה? חוויות וזה, שנפל הבום. מה עשיתם? מפחיד, היה בום חזק. באמת? כן. זה ממש הביא. ואחר כך... היה לכם יותר סבבה? אחר כך זה ירד לכם כל הפחדים והכל, או מה? או שבכלל לא הייתם בפחדים? לא, הייתי בפחדים. ועכשיו? אני די מפחדת, אבל פחות. איך את מתמודדת, נגיד, אם מפחדת? מה את אומרת לעצמך, או מה את עושה? להתעלם. בצלם, זה תמיד גם אני עושה. אני עושה, ואז שומע עצמי וצוחק. רוני, מה את עושה? ישנה. אז אני הפוך, אני לא ישן. מה, אני לא כיף לדעת, איזה כיף לדעת. טוב, היה לי כיף לדבר איתכם, אני רוצה להוסיף פה עוד כמה. מה אמרת? מה אמרת? זו תמונה לפני? ברור, ניקי או איתי? עם ניקי. ברור. בואי, יפה שלי. אני כבר מוכנה לאכול סלפי, לכי להשתספי, סליחה. סליחה, יפה שלי. ביי, שמרו על עצמכם, אתם ממש מתוקות. ולא לפחד. איזה חמור. עובדים כולם פה. רגע, תקשיבו, אני באמת רוצה להוסיף את כולם, אני לא... אני גם נתקע לי הפלאפון. רגע, רגע, אז נו, מה שלומכם? מה שלום כולם? נה, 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 בואו נוסיף את זוהר. יאללה, אני מוסיף מישהי אחרונה, ואז אחר כך מישהי לפניי גם יוסיף את כולכם. אני רוצה לדבר עם כולכם. אתם גם לא חופרים, אתם בחיים לא חופרים. מה שלומכם? יואו, אני נתקעת! יואו, אתה נתקע! לא נתקע, אני פה. מה קרה? מה, את מצלמת את אותי מצלמת אתכם כאילו בתכלס, נכון? מה קורה? יואו, שלום! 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 זוהר, אז רגע, יש לנו פה את זוהר, ולעד זוהר את מי יש? יעל. יעל. בנות כמה אתן? אנחנו בנות 12 מחדרה. יאה, ומאיפה? חדרה. גם
מי חדרה, פי. אז מה שלומכם? איך אתם עוברות? אין על חדרה. אין על חדרה. אין על כל ארץ ישראל. אז רגע, איך אתם עוברות את הזמן עכשיו? מדברות עם חברים. מדברות עם חברים, עוברות, מציירות. רובלוקס. רובלוקס, כאלה. רובלוקס זה כיף. מפחדות? אני, אבא שלי... אני אתמול רציתי ללכת להביא אייפד ופחדתי מדי, עזור לך. אני ואבא שלי ואימא שלי וכאילו כל המשפחה שלי, אנחנו מארחים אנשים מהדרום, בבית שלי, ישנו שזה, פינינו להם מיטות וכאלה כדי שיהיה להם. ואנחנו... איזה משפחה מהממת, וואי, איזה כיף לשמוע. וואו, איזה מתוכנים. תסרי להורים שלך. הייתי רוצה להגיד את הכאב שלי. הייתי רוצה להגיד את הכאב שלי, אבל כאילו, אין לי כבר כלב, הוא נפטר לפני כמה ימים. לפני כמה ימים? יואו, משתתף בצערך. זה באסה. ניקי, את רוצה להגיד לו מילים חמות? ניקי, תגיד לו משהו. ניקי, אבל כאב! ניקי! רגע, אתם רואות אותה? אני לא רואה. אני רואה אותה! ניקי, תגידי משהו. אוי, סליחה, טוב, תגידי לבד. ניקי, אבל... את צריכה להגיד פה למצלמה. נו, תגידי לה. לא לי, לה. הוא בא לטרוף אותה. נכון, יש לה פרצוף כזה בתוכן, לקפצ'ץ אותו? מה? אנחנו רוקדות היפופ תחרותי. באמת? אני ראיתי מקודם, לקחתי היפופ מודרני מצרי. איך עושים? רגע, רוצות ללמד אותי? כן, יאללה. יאללה, שנייה, אני שם את הכובע מאחורה שזה מוד של ללמוד. אוקיי. מוכן? רגע. שלוש, רגע, רגע, אני לא מוכן. שנייה, רגע, רגע, רגע. הוא לא מוכן. לא רואה, אוקיי. שלוש, ארבע, ו... אחת, שתיים, שלוש, ארבע... את עושה את זה מהר. זה אמור להיות ככה, מוכנה? תעשי את. שלוש, ארבע, ו... אוי, שלוש, ארבע, אבי. ואז חמש, שש. מה זה? טוב, הוא הבין, הוא הבין. אני אגיד לכם, אני למדתי לעשות דריל, שזה כזה... צ'ה, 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 צ'ה. גם אני אוהב את זה. אופה, נכון? יאי, צלם אותך. סבבה, אני עדיין עובד על זה, אני עובד על הדריל שלי. אפשר לצלם אותך? ברור, יאללה, אבל שאנחנו עובדים או שעושים סלפי, מה? עושים סלפי. זהו, איזה נוחות. יאללה, שירו עליכם וביי. מה? את היית אהובה עליי מלעוף על אנה. יואו, אז ראיתם את אדם לב, אה? אני ראיתי את כל העונה, את כל העונה ראיתי. ממתי בנו פחות קבנוס? את בת. ראינו את כל את הסוף. כל ראינו. כן. אתם יודעות שאני עדיין לא יודע איפה שימי? אני חושב שניקי אכלה אותו. איזה חמודות. טוב, יש לי עוד סדרה שאמורה לעלות, בני מצווה. יואו! אבל יאללה. חברה שלנו פה, חברה שלנו פה. תצלם את החברה שלנו. איך קוראים לה? ערד, ערד, ערד. ערד, מה שקוראים לך, ערד? עשית לנו את היום. יאללה, איזה חמודות. אני יכול להגיד לכם. אתם, אבא גם של מיה, השר. יאללה, אז ביי חמודות. אני אדבר איתכם. ביי, ביי. תודה רבה. בכיף. טוב, תקשיבו, חברים, אני אולי אעלה יותר מאוחר עוד פעם ללייב, ואני אמשיך לצרף עוד אנשים. אני מצטער על כל אלה שלא צירפתי. אני אצרף בעזרת השם יותר מאוחר. אני פשוט רוצה עכשיו רגע לחזור למשתמש הקודם שלי ולהתחיל לעשות עוד הסברה. שמרו על עצמכם, אל תפחדו. אם אתם מפחדים, תזכרו שאנחנו צבא חזק, חכם, חתיך, ואין לנו מה לדאוג. אנחנו באמת חזקים. אוהב את כולכם. שמרו על עצמכם ולא לפחד, לא לפחד.